פה, לפני 40 שנה, היה בית ספר ויטקין, בית ספר חילוני. חיו פה פעם ככה. לא הייתה גדר אף פעם. ככה גרו בשכונה, חילונים ודתיים. מי חושב שלבילי יש אור לבן? הדבר הכי טבעי שאתם פה. הרצון האמיתי שלי הוא למסד את זה. חולדאי בנה רוב העבדים, הכל זרים, הכל מסתננים, הכל שבאמים. אני לא מכירה אף בית ספר שככה התלמידים רצים מחבקים את המנהל בית ספר. כי זו מדינת היהודים. הם עושים פה בכוח, אתה יודע, התבוללות רבתי. פה מול הפרצוף שלך נמצא אדם שחושב אחרת, בית ספר שחושב אחרת. יש פה תפיסות עולם מורכבות. זה המוציא אותי מדעתי. מה ההבדל ביני לבינם?